אותך, שחיל הלב מצפה לראות אותך, אותך. אני חולם יום וליל, אני רוצה אותך. אותך, אותך. כדונה מתוך הערפילים, אותך. האם תזכור רוחות הסתיו אשר לטפו אותך? אותך אני זוכרת יום וליל, אותך ליבי שואל ומתפלל, אותך אומר הכאב ולא חדל אותך. תראה אותה, תראה אותה, אתה מייקל, אני יצרתי אותה. אני יצרתי אותה, אני ארוס אותה עכשיו. חברה לא עושה דבר כזה. באמת? מה את אומרת? זה לא היה במקרה ששכבה עם החבר שלי בשנות ה-60 שהוא בערך לפני שתי דקות, פלוס יצאתי עם אבא שלי לפני דקה וחצי בערך, פלוס היית חברה של דניאלה בזמן שהתחשקשתי עם החבר שלה פעם ראשונה, ואני הייתי שם במטבח, שמעתי את הרדיו. אוקיי, let the bygone be bygone, אוקיי? מה איתך? מה את כזאת עצבנית? אותך גם אם חלפו ימים מאות, אותך לחוז ביד ולהגות אותך. וכל זה כי הוא מאשים אותי שבגללי, כאילו אני אשמה שבגללי ביטלו לנו את הנאמבר. אבל דוגרי צודק. סליחה? מה? צודק.